מה זה? מה קורה? תגיד לי. אני לא יודע. בוא נלך, אולי זה בסדר. וואו, דלת יקרה ממש זאת. מהאולפנים שהביאו לכם את שרק, קונג פו פנדה ומדגסקר. היי, אני ג'ורג' בירד, וזה החבר הכי טוב שלי, הרולד האצ'י. אנחנו רק עושים קומיקס ומנסים להצחיק אחד את השני. והבחור המבוגר הזה? הוא המנהל פיפיש. ג'ורג' הרולד! הוא המנהל הכי גרוע בעולם. מהיום שנרשמתם לבית הספר הזה, ביצעתם שלל מתיחות ומעשי קונדס. חלק מהן היו בטח ממש קשות לביצוע. נגיד הנמר ההוא? או הנמר היה משוגע! אמרתי לכם שאתפוס אתכם יום אחד. אני מתכוון לוודא שישימו כל אחד מכם בכיתה אחרת. אני פשוט אחיד את החברות שלכם. ג'ורג', תוציא אותנו מזה. תניח את העת, המנהל פיפיש, או שנאפנט אותך. זרעתו. מה קורה? אני לא יודע! תן סימן עם האצבעות שלי, אתה תציית לכל פקודה שלנו. אתה עכשיו קפטן תחתונים אמיץ! טרללה! האמת, אני חשבתי שזה לא יתגשם. הקיץ. בוא, עזרי הנאמן! חייבים לשמור עליו. למה? או, תודה לך, אדון ברכב. כן, כדאי שנשמור עליו. היצירה הכי גדולה שלהם. קפטן תחתונים, אתה לא יכול לעוף באמת. אני טס לשמיים כמו יען. וואו, איזה סתום בן אדם. היא עכשיו הבעיה הכי גדולה שלהם. לך מפה מפלטת. אני חושב שאני מתחיל לאיים אותו. מבוסס על תופעה חובקת עולם. היי כיתה, אני המורה החדש והמגניב שלכם, לא איזה מישהו מפחיד עם תוכנית סודית ומרושעת. תכלס, אני יכול לפתור את זה. נכון, תכלס הוא יפתור את זה. שזה ככה פרוס לפניך, זה נותן הרגשה של הישג פשוט עצום. מדרימוורקס, קפטן תחתונים, הסרט. נפש אומללה, אתה לחוד בתוך איזו קופסה בלתי נראית, כמו בכלא. אני יכול לאהוב את זה בלי רגשות אשם, כן? כן ולא. אשחרר אותך לחופשי! אבל יותר הכן.